אני עכשיו פשוט רק מערבב פה את כל הכרטיסי ביקור. רק שתראו כל מה שנקרא לא מוכן מראש. בדיוק. שתי מילים רק על CHR, אנחנו מתמחים בגיוס לתחום של אבטחת מידע וסייבר לכל סוגי הלקוחות והארגונים. אז אם אתם מה שנקרא מחפשים או מגייסים, אתם מוזמנים לפנות אלינו. המייל שלנו זה jobs@strudel.co.il. טוב, הזוכה שלנו, בר רונן, יש מישהו כזה פה? גם אם לא, הוא זוכה. יש לנו את הפרטים שלו. בר רונן, יש פה את הטלפון, את המייל, אנחנו ניצור איתו קשר. אם מישהו מכיר אותו, מוזמן גם להגיד את השם שלו. תודה רבה לכולם על ההשתתפות. יוסי? יוסי, חברת קומודור ארגן וניהל את ה-Capture the Flag, שמעתי שהיה ממש מצוין. מי פה השתתף? אני. יפה. איך היה? אוקיי, אז... אני רוצה לומר כמה מילים על ה-CTF הזה. כשהחלטתי לבנות אותו, אז חשבתי שאני... אמצא מערכת אופן סורס שתאפשר לי לקפוץ כמה שלבים ולהתמקד בצ'אלנג'ים, והופתעתי לגלות שאין, או לפחות אני לא מצאתי. אז מה שאנחנו נאלצנו לבנות, אנחנו נעלה כפרויקט אופן סורס, ואנחנו נשמח לראות שהם משתמשים בזה, ובונים צ'אלנג'ים כאלה בהמשך. היום מאוד נהניתי לראות הרבה מאוד אנשים, החל מרמת כניסה ראשונית של אפסק, שהתחילו ואהבו ולמדו, וכאלה שהם הרבה יותר מנוסים, באמת הצליחו ופתרו את כל האתגרים. אז בואו נעבור לשלב של הפרסים. נתחיל מהראשון, הפרס הראשון זכה חיליק ועמיתי. אז בוא עמיתי, בוא קבל את הדרון שלך. כל הכבוד, תהנה ממנו. ויש לך גם כובע. אל תיתן לה ראשך. אוקיי. את הפרס השני זכו החבר'ה מג'נרל אלקטריק. דור, אתה כאן? אז בוא, קח את ה... תודה. הפרס השלישי זכו חבר'ה מ-F5, אני לא רואה אותם כאן. מקס הגיע? אוקיי, אז מקס לא הגיע. אוקיי, יכול להיות. ויש לנו עוד פרס הגרלה לכל מי שהשתתף ב-CTF, והגרלנו 6 אנשים. אני אקרא את השמות שלהם, אם הם לא פה, אז מישהו שנמצא בחדר, הוא יזכה ברמקול הזה. יש פה יצחק, 1984, אורן ג'ימל, יש מישהו כזה פה? אוקיי, אז איך אני יודע? אורן יצחק? אוקיי, אז אתה תמסור לו. אז... אחלה, אז תודה רבה לכולם, תודה שנהנתם.